אותה קבוצה שהגיעה לרמת השרון לפני בערך 3 שנים והחליטה לפעול כאן בעיר מתוך שליחות, מתוך מסירות ומתוך אהבה גדולה, ואני בעד המסורת ואני בעד הנתינה, וזה מתחבר עם האהבה שלנו לתושבים. עושים פה באמת עבודת קודש לשמה, עבודת קודש מהלב. אני לא מבצר על הפעילות הזאת, חבל על הזמן. זאת היהדות היפה. אנחנו קודם כל באות מבית ספר, או אורחות השולחן, אוכלות, ואחר כך המכינות שורים אביגיל. זה מציל אותנו, שאני יודעת שהבנות שלי במקום טוב, בידיים טובות. יש לי ביטחון, אני לא צריכה לדאוג. אני מאוד אוהבת את האופי שלה ואת הפנימיות שהיא נותנת לכולם. אני מאוד אוהבת את הילדים שלה ואותה. אני הייתי מאוד רוצה ללמוד ממנה. היא חלק בלתי נפרד מהמשפחה שלנו. היא עוזרת לנו בהרבה דברים. אביגיל היא אמא שנייה. גם אנחנו היינו בספארי, ולכן אותנו לדברים מדהימים, ועשינו פיצות וכדורי שוקולד, ועברנו חיים. אם לא היה את אביגיל, הבנות היו נשארות לבד בבית, ולפעמים היו צריכות לדאוג לעצמם לארוחה חמה, או ללכת לחברות, לחפש איפה להיות. כדאי לכולם להיות שם הבאה. כן, ממש אנחנו נהנות שם, כיף. לחוויה. לפני 5 שנים בערך פוטרתי מהעבודה הקבועה שהייתה לי. הבן שלי, כאילו התינוק, נולד עם בעיה בכליות, אז לא יכולתי לסייע גם בפרנסת הבית. הגענו לחובות שפשוט לא הצלחנו לעמוד בהם. עברתי ממש משבר נפשי עקב כל הבלגן שעברנו. היו אפילו צווי מעצר. ואז הגעתי לנתנאל. איך שהלב נפתח התחיל לרשום את כל החובות וכמה הכנסות, ולאט לאט הצלחנו לאזן ואפילו אחר כך להעלות את ההכנסות וההוצאות היותר קטנות. הרעיון שפעמונים עושה את זה בצורה הכי נכונה. אם אני מסתכל על זה שהוא מביא לי את הסל מזון, הוא מרגיל אותי לצורת מחייה בצורה כזאת שאני כל הזמן אקבל. זה הרבה יותר סיפוק גדול מאוד לעשות את זה לבד. אני כבר לא מטופלת. במקום יום טיפול אני הולכת לעשות יום עבודה. אני לדוגמה היום נכנסת לבית של קוסמטיקאית ואני ישר שפריצים, חלונות, פשרה לי. נסי, מאיפה האנרגיות האלה? אמרתי לה, אני בדרך. היא אומרת לי, איזה דרך? כאילו, אני בדרך... בדרך לניצחון שלי, בדרך לסיים את כל הבלגן הזה, את כל החובות. שיעורי מורשת הם חשובים, בעיקר כי אנחנו יהודים. המורשת של עם ישראל. אני מכירה ילדים ש... עד כיתה ו' וז', הם אף לא היו בירושלים, והם לא ביקרו בכותל. אין כאן כפייה, אין שום כפייה. לא מחזיק בתשובה, לא מגיע משום לחץ. למדנו את הפסוקים והכל, קצת התעמקנו גם. כאילו, העלינו רעיונות, חגי לימד אותי מלא דברים של ערכים. שינה בי קצת משהו. רמת השרון קיבלה פשוט מתנה, ענקית. ואני מדברת ממקום, אני המון שנים, אני מעל 20 ומשהו שנה בחיים, לא דבר כזה.